את השבוע פתחה הממשלה בישיבה חגיגית במדרשת שדה בוקר לרגל יום בן-גוריון. בישיבה החליטה הממשלה על הקמת שני יישובים חדשים. חירן שיוקם על אדמת הכפר אום אל-חירן בו מתגוררים 500 בדואים, והעיר כסיף המיועדת לחרדים. תושבי אום אל-חירן תכננו מציאות אחרת לכפר שלהם, למרות שכבר קיבלו צווי פינוי. חלק מהתושבים פנו לבית המשפט העליון שטרם התכנס להכריע בסוגיה, אך הממשלה למרות זאת כבר החליטה. חשוב להדגיש, אום אל-חירן יושב על ידי הממשל הצבאי בשנות ה-50 לאחר שפינה את התושבים מאדמותיהם המקוריות. עתה הם נמצאים תחת סכנת פינוי שנייה לטובת הקמת יישוב קהילתי יהודי חדש. בעת ישיבת הממשלה התקיימה הפגנת מחאה שקטה, במהלכה נעצרו שלושה. היום המדינה הולכת ומצהירה ביום של בן-גוריון מלחמה נגד הבדואים בנגב על מנת לנשל אותנו מהאדמות. אף אחד בעולם לא יכול לחתוך את הקשר הזה הדוק בינינו, הבדואים, ילידי המקום לבין האדמות שלנו. מפורום דו-קיום בנגב נמסר, החלטת הממשלה היא דוגמה בוטה למדיניות המרחבית המפלה שמקדמת הממשלה בנגב, מדיניות שמייצרת פערים חברתיים בין אזרחים יהודים לערבים.